לפיכך אני קובע שמר יצחק הרצוג הוא הנשיא הנבחר של מדינת ישראל. ברכות בשם הבית כולו לנשיא הרצוג. אני הנשיא הנבחר, אני מבקש... זה נגמר. 87 קולות למועמד יצחק בוז'י הרצוג, 26 למועמדת מרים פרץ ברוב אדיר, למרות ההתמודדות הנקייה היפה והאסתטית, וכנראה הרוב המשמעותי יותר, הנרחב ביותר, פרופסור קנין? חד משמעית, שני דברים שווה לומר בהקשר הזה. דבר אחד, זה הרוב הכי גדול אי פעם, כשהרוב הקודם היה 86, זה קרה רק כשהיה מועמד אחד שהתמודד לתקופת כהונה שנייה.